זהו, הגענו למוסך של דני סמרלי, שהכין לי את המתנה עם סרט. קבלו את ה-i30 שרכשתי במיטב כספי. עם כל הכיף, ה-i30 הנהדרת, עם כל הפסיליטיז, הכל. מה? לא חסר פה כלום. חסר פה רק לנסוע. לנסוע וליהנות. איזה כיף. כמו ילד אני שמקבל צעצוע שכל הזמן רצה אותו. הגעתי בשלום, ועכשיו אני גם אקבל את האוטו מידיו של דודי החמודי, שייתן לי הסברים ויסע לי הביתה.